אל נא תלכי, פליז דונט גו, שלושה צעדים בימין, צעדה תימנית לאחור. שלושה צעדים, משקל סיבוב של הבת, פנים מול פנים. אני יוצא והיא נכנסת. הצידה לאחור, הצידה, הכנה וסיבוב שמאלה, לאחור וביחד, סיבוב ורבע. אנחנו מסיימים עם גב ופנים למרכז. Let's do all the part from the beginning with the right. Three and right, two, three, and Yemenite back. Right, two, three, sway and turn the lady separated. Right, left, right, turn to your left. Back Yemenite and turn together, one and a quarter turn, facing and with the back to the center. This is the end of the part. Starting second part. משקל, משקל, עלייה, צעדה תימנית בשמאל לאחור, סיבוב שתיים, משקל, משקל, חוזרים אל הבת שלוש, שמאל שתיים, שלוש, צעדה תימנית, סיבוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, יד שמאל ביד שמאל. סתובבים סביב עצמנו, צעד אחד פתוח, צעד אחד סגור, החלפנו מקום, פתח סקל הנף, עולים שתיים שלוש, פתוח, סגור, פתח סקל עולים, צעדה תימנית. מכאן שני משקלים לסיום החלק, הבת ימין שמאלה, בין ימין ופונה, האחת, שתיים, פונה לאחיזה רגילה, חלק אחרון. Let's do all the part. Sway, sway and up on your right. Sway, sway, up, Yemenite back. Turn to, sway to, one, two, three. One, two, three, Yemenite, three. Turn and sway and back to three. And open and change places, one, two, up, Yemenite, back. And open and touch, and one, two, three, and Yemenite, back. Sway and only the men doing half turn, preparing to the end, the last part. Okay, the last part, חלק אחרון, ברגל ימין הבן עושה צעדה תימנית הצידה, ואחר כך בשמאל לאחור, כשיש שהייה ביניהם, בימין, אחת, שתיים, שלוש, כורך את הבת לפניו, בשמאל צעדה לאחור, תוך כדי כך הוא משחרר אותה, בספירה האחרונה יש לנו פוז, מבט לפני שיוצאים לשלושה צעדים וציר, ושני סיכולים אל הבת. צעדה בשמאל לאחור, והבן יורד, נותנת לו יד ימין ויד שמאל, שני משקלים, כן? ומרימה אותו כשצריך צעדה תימנית, מסובבת הבת אל המותן, שלושה צעדים ביחד, ושני סיבובים להתחלה של הריקוד. Let's do all the chorus part, the last one, with the right. Sway to three, and left to pose. One, two, three, and across, across. Yemenite, be, go down. One, and two. Yemenite, ve. One, two, three. את ממציאה את הריקודים מחדש, שזה... מקסים. בבקשה. זה לא הזמן, אני שומע שאת רוצה קצת שקט לעצמך. היו ימים, אני יודע, הייתי פרי אהבתך. אל נא תלכי, אתגעגע, ולא אנוח עד שאשמע שוב את קולך. אל נא תבכי, בחייך קורע, תמיד אהיה לך למשענת אהובך. הלב נקרא, ולא מוכן לחשוב לרגע בלעדייך. רואה דימה, רואה דימה קטנה זולגת מעינייך. אל נא תלכי, בחוץ חשוך אנא תוביל אותך הדרך. שבילי פרחים אפרוס ושוב אכרה לך פרח. אני האיש ההוא נשבע, שרק אתמול אהבתי שם. אל נא תלכי, בבקשה. בתוך עצמך את מסתגרת, ואין מילה שתבטא את מבטך.
רוצה סיבה לנקוש בדלת, רוצה לשוב ושוב לגרום לך לחייך. אל נתלכי כי אש תגע ולא אנוח עד שאביד שוב ביופייך. אל נתלכי לחייך פוצע, תמיד יהיה כאן לא בערך אהובך. הלב נקרא ולא מוכן לחשוב לרגע בלעדייך. רואה דימה, רואה דימה קטנה זולגת מעיניי. אל נא תלכי, בחוץ חשוך אנא תוביל אותך הדרך. שבילי פרחים אפרוס ושוב אכרע לך ברך. אני האיש ההוא נשמע שרק אתמול אהבתי שם. אל נא תלכי, בבקשה אל נא תלכי. בחוץ חשוך אנא תוביל אותך הדרך. שביל הפרחים אפרוס ושוב אכרע לך ברך. אני האיש ההוא נשבע שרק אתמול אהבתי שם. אל נא